שלום לכולם, מה שלומכם? סדנה ראשונה אחרי יותר מחצי שנה שאני יוצא מהבית והולך לפגוש אנשים אמיתיים. שמישהו יספר לי איפה כפתור המיוט כשפוגשים אנשים אמיתיים, אבל טוב, זה עניין אחר. אז דווקא בדרך לסדנה יש לי קצת זמן, והסדנה בנתיבות. רציתי לדבר לפני שבועיים לערך בלימודי התבוננות, דיברנו על הנושא של ריחוק זוגי. מה גורם לריחוק זוגי? מה קורה לך? מה אתה מרגיש כשיש ריחוק זוגי? מה את מרגישה? ממה הוא נובע? עד כמה התהליך הזה טבעי? עד כמה אפשר לצמצם את הפער? אבל אני רוצה לגעת בנקודה אחת, לדקור נקודה אחת מתוך השיח על ריחוק זוגי, וזה בעצם, כדי להבין את הריחוק הזוגי, צריכים להתבונן בחלופה. מה החלופה לריחוק? החלופה לריחוק זו ההתקדשות. מה זה התקדשות בעצם? התקדשות, כמו שבני זוג נכנסים מתחת לחופה, אז הם מקדשים אחד את השני. מה זאת אומרת קידושין? קידושין זו הבדלה, שאני מבדיל את עצמי מכל העולם. בני הזוג עכשיו מתחייבים האחד לשני, מקיפים אחד את השני בטבעת, והם בעצם אומרים, אנחנו מתמקדים ועוזבים את כל העולם בצד. זה כמו כשאתה מצלם מישהו במצלמות החדשניות, אז רואים רק אותו ומאחור את כל הרקע קצת מטושטש. ואז כל הפוקוס עליו. זו ההתקדשות. מה עושה ההתקדשות? ההתקדשות עושה מעשה פלאי. היא מורידה אור חדש לעולם. היא מייצרת תנועה חדשה בנפש. כשמישהו מתקדש, אז בעצם הוא מגלה את מה שלפניו. ולכן ההתקדשות כל כך חשובה. ריחוק זה כבר כשיש פחות התקדשות. שאני לא יודע אם אני רוצה להיות פה בכלל. אני רוצה להיות, יודע אם אני רוצה להיות במקום הזה. אני מרגיש במקרה הטוב ריחוק. או, זה מתחיל להיות פה חם, אז אני אעביר את זה למקום אחר. במקרה הטוב, מה עושה לי הריחוק? שנייה, פה פשוט יש התחממות יתרה, אז אנחנו נדליק את המזגן, שזה משהו לא צפוי בתוך המזג האוויר הזה. הנה, ותכף נוכל להמשיך לדבר. המזגן יקרר לנו את הפלאפון. לא לקחנו את זה בחשבון. אבל מה עושה לנו בעצם, מה עושה לנו ריחוק? במצב של ריחוק, הריחוק הוא הרי רגשי בדרך כלל. במצב יחסית סביר, אז יש בי כעס וחוסר רצון להיות במקום הזה. רק שמישהו יסמן לי אם אפשר לראות, או, לי התמונה חוזרת בזכות המזגן, ואני יכול לראות שוב, אני מתנצל, תמיד שואלים ללייב, אז יש כל מיני הפרעות ברקע, אבל הנה אנחנו יכולים לסיים ולהתקדם עם הלייב. ריחוק זוגי הוא מצב שבו במקרה הטוב אני לא יכול לסבול לבן הזוג. במקרה הפחות טוב כבר אין שם כלום, כבר אין על מה לעבוד, כבר אין לי רגש, יש קרירות, לא בא לי להיות במקום הזה. אני לא רוצה להיות שם בכלל, אני לא רוצה להתאמץ, אני לא רוצה לעבוד, אני לא רוצה להשקיע, אני לא רוצה לשמוע, אני מוכן לשלם כל מחיר כדי לעבור למקום אחר, לזמן אחר, למציאות אחרת. זו החלופה, זה מה שקורה בריחוק כשהמתח כבר גדול, כשהמרחק גדול, המרחק הרגשי כמובן. מרחק פחות בעייתי יחסית זה כשאני כועס, והכעס מזמין בעצם שיח. החלופה לריחוק זה התקדשות, והתקדשות נכונה לא רק בזוגיות, נכונה בכל מה שאני עושה. כל מה שאני עושה ברגע שאני מצליח להבדיל אותו, לקדש אותו. אני נכנס לשבת, אני לובש חולצה לבנה, אני מקדש את השבת. הקידוש, קידושים זה לשון הבדלה, אני מבדיל את השבת מכל שאר ימות החול. אני עושה איזה משהו, יש לי את הטקס המיוחד שלי סביבו, שתיית הקפה. הקידושים מה הם עושים? בעצם יוצרים הבדלה, וכשהם יוצרים הבדלה הם נותנים לדבר שבו אני עוסק אור ייחודי. אור ייחודי שרק בו אני עכשיו נתון, ורק אליו אני מקדיש את תשומת הלב. ואז כשאני נותן למשהו אור ייחודי, כשאני מתבונן רק בו, כשאני נמצא בו, כשאני מבדיל אותו, זה יכול להיות הבדלה אפילו בדברים גשמיים רגילים. הסעודה, מה אני לובש, איך אני מתכונן, הרגע אני מתארגן לקראת הדבר. כשאני מקדש משהו, אני מייחד אותו. כשאני מייחד אותו, מה קורה לי באורך פלא? אני מתקרב אליו, כי אני עכשיו מעוניין בו. וכשאני מתקרב אל הדבר, מתעורר בי הרצון בדבר, ואז אני מתקרב אליו, ואז אני יק אחד איתו. זאת אומרת, שאם אנחנו מחפשים לא רק פתרונות לריחוק, אלא לחפש לפני שמגיע הריחוק. גם בזוגיות, אבל בכל דבר, איך אני מקדש את הדבר? נכון לגבי ספורטאי בכלל, אם הוא לא מקדש את התחום שלו, את העיסוק שלו, את הלימוד שלו, אם אתה לא מסדר, אם אתה לומד, אתה לא מסדר את השולחן העבודה שלך, את המקום שלך, אתה לא מקדש את הזמן שלך, אתה לא מבדיל אותו מזמנים אחרים, הוא הכל הפקר, אז
הוא לא מיוחד. לאט לאט זה מתחיל להימאס, זה מתחיל לא להיות, כאילו האור הולך ומתשתש. וכשאתה מקדש משהו, אתה מגלה את הפוטנציאל שלו. מתי אני באמת נעלב ממישהו, מבין הזוג שלי? כשיש חוסר אמון. ומה זה חוסר אמון בהרבה היבטים? זה שהוא לא מאמין בפוטנציאל שלי. הוא לא מאמין בי. מה זה חוסר אמון? נתתי למישהו להתקרב, לעבור את קו הגבול, לעבור את הגבולות שלי, להיכנס פנימה, ואז הוא נכנס פנימה והתנהל כמו פיל בחנות חרסינה. וקידושים יוצר בדיוק את ההפך. קידושים בניגוד לחוסר אמון יוצרים אמון. כי אנחנו עכשיו מבדילים את הזמן, את המקום, את הרגע. בריחוק אני כאילו לא הבדלתי את הרגע, ואני מסתכל על כל הכיוונים, ואני רוצה להיות פה ושם, ופה לא טוב לי, ואני לא בטוח שאני רוצה להיות במקום הזה. בקידושין נוצר תהליך אחר. אני ברגע, אני רוצה להיות ברגע, אני מעוטט לצד השני שאני רוצה להיות באמת ברגע הזה, שהרגע הזה חשוב לי, והוא משמעותי עבורי, והוא יוצר לאט לאט מה, מוריד את האור החדש שעליו דיברנו, אור ייחודי שלא יכול להיות בשום מקום אחר. אתה יכול להיות במקום הכי נפלא בעולם. אם אתה לא יודע לקדש אותו, הוא מתמוסס. כל דבר בחיים, שזו אחת, בספרות הקבלה והחסידות, זה אחת העבודות הכי משמעותיות, זה תכלית האדם, ננסח את זה ככה, זה לקחת מעולם התוהו, מהסובב, מהמקיף, מי שיש הכל בכל מקום, ואין לו שום ייחודיות, ולהוריד אותו לפנימי, לעולם ייחודי, לעולם ברור, לעולם שבו אני נותן לו תשומת לב ייחודית, מקום ייחודי בנפש. והתהליך הזה של לקחת מהסובב, מהמקיף, זה נמצא בכל מקום, זה לא ייחודי לקידושין, זה כמו התהליך של למצוא את בת הזוג שלך. מבין כל האפשרויות בעולם, זאת הבת הזוג שלי, זו המשפחה שלי, זו העבודה שלי, זה המקום שלי. יוצר עבורך מה? שייכות, קשר, ולא רק שייכות וקשר, ממשיך את הדבר הזה שבא לך להיות שם. קידושין, איזה כיף, זה רק המילה קידושין, מלהתקדש. שאני רוצה להיות במקום המיוחד הזה, שאני מחכה לו, אני משקיע בו, אני עובד עבורו. והנקודה הזאת היא חשובה, כי היא חלק מהתהליך, הרבה פעמים בתהליך הבראה, לא צריך להסתכל רק על כמה רחוק וכמה קשה, אלא צריך לסרטט את המה כן, ואיך להגיע קצת למה כן, ומה נכון, ולאיזה מצב נפשי אנחנו רוצים להגיע. וההפך מריחוק זוגי זה קידושים זוגיים. וכדי להתחיל להגיע לשם, צריך לסרטט כל מיני מבנים, כל אחד במרחב התרבותי, דתי, אמוני או לא אמוני או שלא, לסרטט את איך אני יוצר קידושים בתוך המערכת שלי, בתוך מבנה החיים שלי, איך אני מקדש את השעה שלנו ביחד, את הזמן שלנו ביחד, את השיח שלנו ביחד, את המקום שלנו ביחד, ואיך במקומות שאני לא מקדש, אני פרוץ. וכשאני פרוץ, הכל יכול להיכנס. ואז אני מתקרב למלא מקומות, כשאני מתקרב למקום אחר, אני מתרחק מפה באופן ברור. אז טוב, זה גם הזדמנות להזמין אתכם ליום שלישי הקרוב, מחר. הלימוד בלימודי התבוננות יהיה בנושא חיסון נגד דיכאון ודכדוך. נסביר קצת מה זה דיכאון על פי תורת הנפש היהודית, מה הכוונה, באיזה מושגים מופיע, איך מתמודדים עם הרעיון, מה הם מסלולי העבודה שיש לנו, איך אתה יכול להבין את המצב הרגשי הזה, שנקרא בשפת העולם דיכאון, דכדוך, שהוא הרחבה של עצבות, מה ההבדל בין מצבים קליניים, שזה לא תחום העבודה שלנו, למצבים לא קליניים, למצבים יומיומיים, איך נזרים מהם וכולי. מחר, יום שלישי, 9:30, בלימודי התבוננות, הלינק מצוי, ואם מי שאין לו אותו יכול להצטרף דרך אתר התבוננות, שיש שם גם לא מעט שיעורים, ומי שמזין פרטים יכול לקבל שיעורים, מוזמנים להצטרף אלינו מחר, יום שלישי, 9:30, לימודי התבוננות, ואנחנו גם נמשיך עם סדרות הזוגיות. זאת אומרת, מדי פעם אנחנו נעשה שיעורים כאלה ואחרים, כמו, אני חושב, 7 או 8 שיעורים קודמים, שעוזרים להבין את הזוגיות לעומק, ולמה הזוגיות כל כך חשובה? כי הזוגיות היא מיקרו-קוסמוס של כמעט כל מה שאנחנו עוברים, וכל התמודדות שלנו. אדם שלא יודע לקדש את הזוגיות שלו, כנראה שגם לא יודע לקדש דברים אחרים בחיים שלו, מרחבים אחרים, את הספורט שלו, את הלימוד שלו, הוא לא יודע לייחד את הזמן שלו ללימוד, לעזוב הכל עכשיו, שום דבר לא נכנס לי באמצע, עכשיו אני לומד. וכשעכשיו אני לומד, אור חדש יורד בלימוד הזה, והוא משפיע לי על כל השבוע. אם אתה לא יודע לקדש את האור החדש ברגע הזה, אז לא ירד אור חדש. אז אתה כל הזמן רוצה ללמוד וחושב שתלמד, אבל אתה אף פעם לא באמת מונח בלימוד. והלימוד לא משנה כמה זמן למדת, אלא כמה התקדשת בזמן שלמדת. זה נכון לגבי ספורט, זה נכון לגבי הקשר שלי עם הילדים שלי. אם אני לא מקדש את הזמן איתם,
יש לי הרבה זמן איתם, אבל שום דבר לא היה באמת איתם. הייתי איתם אבל בהרבה דברים אחרים. לכן הקידושין הוא תנועה בנפש שמעוררת לך ממרחב מקיף לתוך פנימי, והיא תנועה כל כך חשובה שצריך לאבד אותה ולהוריד אותה לתוך מציאות חיי היומיום של כל אחד ואחד. זה המעבר בין מיתוהו לתיקון. אז להתראות מחר 9:30, לימודי התבוננות, מוזמנים כל הפרטים באתר התבוננות, וגם שיעורים קודמים וכולי. תודה למי שהיה בדרך לסדנה ומי שליווה, זה כיף לעלות ללייב ספונטני. אין לייב ספונטני כשאתה בבית לומד כל היום, כמו החצי שנה האחרונה, או כותב, או עובד. יש לייב כשאתה יוצא מהבית. זה כיף מדי פעם לעלות ללייב, להתראות בהזדמנות הבאה.